יופי, אתה מנגב עם היד את הדני. מצוין, כן. למרח, למרוח על הכל. איך אחר כך כולך יהיה טעים. זה? וואה, כן. משהו מגיע לפה שלך או שהכל מתחתף בדרך, תגיד? אתה מצליח להכניס משהו לפה? עומר, איך עושה נחש? נכון, נכון. איך עושה כלב? וואו, וואו. איך קוראים לך? אלה. עומר, נכון. גאון. יופי מתוקי.